שנת הלימודים הבאה כבר מעבר לפינה, והערב אנחנו מתחילים בסדרת כתבות לקראתה. קודם כל ההכנות והעלויות במה שאמור להיות חינוך חינם. הנה כתבתו של איתי דודי. הנה זה מגיע, הטקס השנתי של ההורים שבו הכוכבים המרכזיים הם הארנק והילד הקטן שרוצה להיות כמו כולם. יהיה מותגים בעיקר, חווים תיק חדש ולהראות לכולם בכיתה וזה. ההוצאה כבדה מאוד ועלולה להגיע לאלפי שקלים למשפחה. 600 שקלים לפחות, אפילו יותר. בסביבות ה-300 שקלים כל אחד. זה מגיע ל-1,500 לפחות. סקר של מכון המחקר רפי סמית בעבור חסדי נעמי מראה ש-56% מההורים ישלמו לקראת שנת הלימודים בין 400 ל-1,000 שקלים לילד. 20% ישלמו בין 1,000 ל-2,000, 16% עד 400 שקלים. 8% מההורים ישלמו יותר מ-2,000 שקלים לילד. ההוצאה הכבדה ביותר, תיק הלימודים. אתה לא חייף לך בשום מקום? לא. אוקיי. מרגיש טוב? כן. תיקים עולים מ-50 שקלים לתיק פשוט ולא ממותג, ועד 300 שקלים לתיק יוקרתי. תן לנו טיפים כשאנחנו באים לקנות תיק. יש כיתה א', יש תקן לתיקים האלה, וחשוב להקפיד שהתיקים הם בעלי תו תקן. זאת אומרת שיש להם מחזירי אור, יש להם קיבוע של 180 מעלות, יש להם כיסוי נגד גשם, כל מה שהתקן דורש. דבר השני, צריך לזהות את הצרכים של הילד. הילד נוסע לבית הספר, הילד הולך לבית הספר. אם הוא הולך, עדיף שיקח טרול, ולהוריד את המשקל מהגב, שילך איתו כטרול. אם הילד נוסע, יותר נוח תיגב. כזה אולי קטן, אבל המון לוקחים אותו לבית ספר, בגלל שיש לו קירים. החברה הבוגרים מחפשים תיקים אופנתיים, יפים, מיוחדים, לא בצורה הסטנדרטית של תיק בית ספר, אלא קצת מחוץ לקופסה. והיום הילדים גם לא מתפשרים, הם רוצים את המותגים, אז זה לא תיק שעולה 50 או 100 שקל, זה... כדאי לשמוע כמה טיפים, כדי שלא להכאיב מדי לארנק. ואם אנחנו לוקחים את הילדים איתנו לקנייה הזאת, שלפעמים זה טוב, כי יש פה איזשהו אקט חינוכי, אז לעשות איתם שיחה, להגיד להם מה הגבולות שלכם. אנחנו מרשים תיק וקלמר ממותגים, וכל השאר, המחברות והדבק והמחק, רגילים. כמו תמיד, תחכב רשימת מותגים על המוצרים, והשנה יש כוכבים חדשים. השנה יש שתי מותגים חזקים מאוד, שזה הסרט הכלבים והסרט המדובר של דיסני. פרוזן. למה פרוזן? כי הילדה בכיתה ב' והיא אוהבת פרוזן. האמת היא שבדרך כלל אני לא קונה מותגים, והפעם ככה התלבטתי ואמרתי בוא נפנק. השנה יצאו כמה חידושים שהופכים את החיים לנוחים יותר. רוב האנשים קונים את המרקר, הפקק שלהם הולך לאיבוד, המרקר מתייבש. אצלנו בקרביץ' יש מרקר שהוא מרקר לחיץ. מה זה, לק אתם מוכרים? זהו, שזה דומה מאוד ללק, אבל כמו שאפשר לראות זה מרקר. זה מושב אורתופדי ניסה, קל מאוד, שהוא מתחבר בקלות מרבית לכיסא של התלמיד, ובסופו של יום גם לתיק, והופך את התיק לעוד הרבה יותר נוח. זה לכתוב את שם הילד על כל פריט, על החולצות, על התיק, על הכובע אפילו, על הטושים. הטושים זה גם דבר יקר שבדרך כלל נעלם איכשהו. תכתבו את שם הילד, זה מאוד יעזור במקרים של עבדות/גניבות. תחום נוסף שצבר תאוצה, הקניות באינטרנט. מסקר שערך גיאוקרטוגרפיה בעבור דואר ישראל עולה כי 56% מההורים ירכשו השנה את ציוד בית הספר לילדיהם באינטרנט, בעיקר באתרים ישראליים. עוד עולה מנתוני דואר ישראל כי חודש יולי השנה היה חודש שיא בהזמנות מחול, עם גידול של 35% במספר החבילות לעומת יולי אשתקד. אני פשוט חושב שהחוויה של ההורה עם הילד אצלנו, במתחמים הגדולים, בחנויות, בהיצע, במגוון המוצרים, היא חוויה מדהימה, אבל עדיין אפשר גם לשבת בבית ובקליק אחד להזמין מהאתר. חברת eBay צופה גידול של 70% בהזמנות של מוצרי חזרה לבית הספר לעומת השנה שעברה. בשנת 2015 הסתמנה עלייה של 58% ברכישות מוצרים לבית הספר לעומת 2014. הקטגוריה הצומחת ביותר בשנת 2015 היא העתים והאפרונות, עלייה של כ-280%. יש לנו מחברות עברית, מחברות חלקות, קלסרים, אפרונות, כל מה שצריך למלא, קלמרים.
ואני רושמת את כל הפריטים, ואני בודקת קודם כל מה יש לי בבית. אוקיי? אני עושה דף משלי שאומר מה כל ילד צריך, מה כבר יש לנו, ועושה עוד עמודה, אפילו ככה בכתב יד, לא צריך אקסל ולא שום דבר, שאומר מה אני בעצם צריכה לקנות. אם תבחרו תיק ממותג או רגיל, אם באינטרנט או בחנות, כדאי גם להתאגד יחד כדי להיות כוח קנייה גדול יותר, לברר על ירידים שנערכים לקראת הלימודים ולחפש מבצעים. מחברות ששנה שעברה כתבו בהם שני עמודים, הוצאתי את שני עמודים, הנה מחברת. אז לא היו 40 דפים, יהיו 38. זה לא משנה כל כך, אם ככה הם לא כותבים בהם עד הסוף. בסופו של דבר, את השיעור הראשון השנה, לפחות בכלכלה, מקבלים ההורים.